עולה לקרב, באמת, מי שרואה אותי הולך לכיוון הזירה, עם רעל בעיניים, עם רצון לנצח, לקטוף את המדליה ביחד עם כל הקבוצה המדהימה הזו שכולם נתנו פה את החיים שלהם, ויש מדליה אולימפית לישראל. סגי מוקי, שלום. שלום, שלום, מה שלומך? בסדר, איך אתה מרגיש? ברכות קודם כל, אבל איך אתה מרגיש? זה הכי חשוב. אני מרגיש מדהים, תקשיב, חיכיתי לרגע הזה כל כך הרבה זמן, לרגע הזה שיהיה לי מדליה אולימפית, גם אחרי האולימפיאדה בריו, ועשיתי הכל מהכל, אני פעמיים אלוף אירופה, אלוף עולם, והיה לי חסר, היה לי חסר משהו אחד קטן, וזה המדליה האולימפית, שנמצאת בתוך הקופסה, הקופסה הזאת אתה פה. אתה שומר עליו טוב טוב? אני שומר על הכל, בדרך כלל אמא שלי שומרת לי על כל המדליות, אבל בינתיים בתקופה הקרובה, בכל הרעיונות והתקשורת, אז פחות שיהיה לי את המדליה הזאת איתי. יפה מאוד. אז זה גאווה גדולה. תיקח אותנו, בבקשה, סגי, לקחה ומכריע מול הרוסי, שהוא היה קצת יותר גדול ממך. איך ההרגשה כשאתה מגיע לקרב? הקרב עם הרוסי היה באמת קרב משוגע. בכל זאת הוא קטגוריה מעליי. הוא שוקל ביום-יום, הוא שוקל 95, 100 קילו. אני מתחרה בקטגוריה של עד 81. אז היתרון הוא די גדול. הוא גם באולימפיאדה הזו הגיע לחצי גמר אולימפי, סיים חמישי, הוא ניצח את אלוף העולם בקטגוריה שלו. הוא אחד הספורטאים שהיו צריכים לעמוד על הדוכן. ואפילו להביא את מדלת הזהב באולימפיאדה, בקטגוריית משקל מעליי. כשאורן מגיע אליי ואומר לי, סגי, אתה עולה לקרב מול הרוסי הזה. זה מפחיד? זה מפחיד? קודם כל, אתה ישר, אתה מאוד רוצה לעלות, אבל אתה גם צריך להיות כנה עם עצמך, אם אתה עולה עם אמונה מספיק חזקה בשביל לנצח. כי בכל זאת זה קרב על המדליה, זה המאני טיים, ואם אתה מפסיד, לא בטוח שמדינת ישראל תחזור מדליה. כשאני עליתי לקרב, אני הייתי הקרב השני במאצ'אפ הזה נגד רוסיה, והם הובילו עלינו 1-0. הבנתי שאם אני מפסיד את הקרב הזה, רוסיה עולה ל-2-0, וכנראה אנחנו גם נאבד את הרוח, וזה יהיה בידיים שלהם. ידעתי שזה קרב מאוד חשוב, ואני צריך לשנות את המומנטום הזה בשביל ישראל. אני עולה לקרב, באמת, מי שרואה אותי הולך לכיוון הזירה, עם רעל בעיניים, עם רצון לנצח, באמת אני מצליח לתפוס אותו בשנייה אחת שהוא כזה לא מרוכז וטיפה עייף, ולזרוק אותו באיפון, להביא נקודה מאוד חשובה למדינת ישראל, לשנות את המומנטום ככה נגד מעצמה כמו רוסיה, לקטוף את המדליה ביחד עם כל הקבוצה המדהימה הזו שכולם נתנו פה את החיים שלהם, ויש מדליה אולימפית לישראל. הניצחון הזה בא אחרי כמה הפסדים, גם שלך וגם של הנבחרת. זה השפיע, ההפסדים האלה, האכזבות גם האלה? אין ספק שזה יכול להשפיע, אבל בספורט לימדו אותנו שצריך להסתכל קדימה, שצריך להמשיך קדימה. זה לא משנה מה קרה בעבר, ניצחון, הפסד, זה אותו דבר. גם אם הפסדת וגם אם ניצחת, אם אתה תיתקע באותן תחושות, או של אכזבה ועצב, או של שמחה, אתה לא תוכל להתקדם קדימה. צריך להסתכל למטרה הבאה, לחשוב איך מגיעים לשם בצורה הכי טובה, עם אחר במוטיבציה ורצון לנצח. נכון, לא היה פשוט אחרי האישי, בכל אחד מהספורטאים. אני חושב שהצלחנו להסתכל קדימה, וגם אם ראיתי ספורטאים כאלה ואחרים בנבחרת שבגלל הפסד כזה או אחר טיפה יורדים, אני ידעתי שיש לי פה תפקיד מאוד מאוד חשוב, לאסוף אותם, להרים אותם, לחזק אותם. יש את התחרות הקבוצתית, וזה עדיין לא הסתיים, וזה קרה. הדינמיקה בתחרויות האלה, בתחרות הקבוצתית, הדינמיקה היא שונה? כן, הדינמיקה היא שונה, באישי הכל עליך, הכל מתנקז ואתה מרגיש הרבה יותר אחריות, בקבוצתית זה הרבה יותר קליל, יש קבוצה, יש נבחרת, יש יותר אחדות, זה אחרת לגמרי. הניצחון הוא בטח ניצחון שלך ושל כל הקבוצה, אבל זה גם ניצחון של בן אדם אחד, המאמן של הקבוצה, של הנבחרת, אורן סמדג'ה. זה לא רק אורן סמדג'ה, זה גם יושב ראש איגוד משה פונטי, וזה גם שני הרשקו, ואין ספק שזה גם אורן, שכל הצוות הרחב הלכו קדימה, ועם כל התחושות הלא נעימות בשבוע האחרון, נתנו את הלב ואת הנשמה, גם של הספורטאים, גם הספורטאים היו שם ונתנו את הנשמה, ואם כל היחידה הזאת לא הייתה מושלמת, אז כנראה זה לא היה קורה, אבל היחידה הזאת הייתה מושלמת, והצלחנו באמת כל אחד לדחוף אחד את השני ולהצליח. תספר לנו מה הייתה האווירה הכללית בטוקיו. האווירה הכללית הייתה סך הכל בסדר, אתה יודע, אתה נמצא בכפר לפני התחרות,
אני יכול להגיד לך שכמה מהמאבטחים הישראלים לא הבינו, שאלו אותי, תגיד, אני רואה פה כמה ספורטאים שהם לא כל כך מחייכים, הם לא הבינו איך ספורטאים לא מחייכים, והם נזהים בכפר האולימפי, כאילו זה אזור, איך הם לא חוגגים מזה שהם באולימפיאדה. אז ככה הסברתי להם בעדינות, ספורטאים שמגיעים לכפר האולימפי, ספורטאים שרוצים לעמוד על הדוכן כמה שיותר גבוה, בשבילם זה פחות חגיגה, הם באים בשביל המטרה הזאת, והם מאוד מרוכזים ורוצים לעשות את זה. איך אני קורא לזה, זה כמו אזור מלחמה. וכשאתה מסיים את התחרות, כמובן שאתה מסיים אותה עם מדליה, אז זה הופך לחגיגה, וזה כיף, וזה אווירה טובה. התחרויות היו בלי קהל, זה השפיע עליכם? התחרויות היו בלי קהל, יש שם את הספורטאים הישראלים, ואת האנשי תפקידים מכל המדינות, זה קצת היה חסר, אני יודע שהקהל הישראלי גם בריאו, גם באליפות העולם, התחלתי בכלל, באופן כללי, הם עוקבים אחרינו, אני יודע שליום שלי הם אמורים להגיע כל כך הרבה אנשים, אמרו לי שכבר נגמרו הכרטיסים ליום שלי, אנשים ישראלים פשוט רצו לבוא לראות ולעודד ולתמוך, זה משפיע, זה הרבה יותר כיף להתחרות עם קהל, ואני מאוד מקווה שבפריז 24, קורונה תיעלם לנו מהעולם, ונוכל לחזור לשגרה שלנו. אנחנו נהיה כולנו שם, אל תדאג. פגשת שמה, הייתה פגישה מאוד מרגשת עם החבר שלך, ג'ודקאי איראני סעיד מולאי. אני וסעיד חברים מאוד טובים, אנחנו בקשר מאוד טוב ביום יום, ואני באופן אישי גם, אני רגיש לסיפור שלו ומנסה לעזור לו ולתמוך בו, ובאמת אחרי שסיימנו להתחרות, קבענו, נפגשנו, ישבנו על קפה, גם הצטלמנו עם המדליות שלנו, הוא זכה במדליית כסף, אני בערד, הצטלמנו יחד עם הטבעות האולימפיות והעברנו חוויות, אנחנו ככה מאוד רוצים להתקדם ולעשות דברים משותפים ביחד, להעביר מסר מאוד גדול לעולם, את המסר של החברות, של הביחד, שכולנו יכולים להיות חברים, לקבל אחד את השני, זה לא משנה מי אתה, מאיפה אתה, במי אתה מאמין, לאיזה תרבות השייך, כולנו יכולים להיות חברים, כולנו יכולים לקבל אחד את השני, אני מאוד מקווה שסביב הסיפור הזה באמת יקרו חברויות מדהימות, וחיבור בין אנשים, עמים, מדינות, יש עכשיו סרט גדול שעומד לצאת, סדרה, חתמנו עם MGM, ולצאת סדרה של כמה פרקים, ובסוף גם סרט דוקו, אז אני מאוד מקווה שזה ייחשף לכמה שיותר עיניים, ואנשים פשוט יחבקו את הסיפור הזה, ויקבלו ממנו השראה. יפה. בסוף, סגי, אתה חזרת לפני יומיים, שלושה ימים מטוקיו, אני מניח שאתה אולי תיקח כמה ימי מנוחה, אני לא יודעת כמה ספורטאים לוקחים ימי חופש, אבל בטח אתה קצת תרד בקצב. אפשר לדבר כבר על העתיד, ומה המשימות הבאות שלך? תראה, אני פעמיים אלוף אירופה, אלוף עולם, מדליסט אולימפי, ואנשים באמת שואלים אותי מה הלאה. תמיד אפשר לייצר עוד מדליות. לזכות בפעם השנייה בתואר אלוף עולם. לזכות שוב בתואר אלוף אירופה, וגם בעוד מדליה אולימפית. אני תמיד מחפש את המטרה הבאה, ולעשות משהו שלא נעשה. ועכשיו כולי עם הפנים קדימה לקראת פריז 24. כן, ניקח חופש קטן בשביל הנפש. בכל זאת אנחנו לא רובוטים. אני חושב שחשוב ככה גם לחדש את המצברים ולהמשיך קדימה. סגי מוקי, תודה רבה על המדליה ותודה לכל הגאווה שהבאתם למדינת ישראל. תודה לך.